אהלן כולם, בסרטון הנוכחי אנחנו נלמד על remote repositories, כלומר ריפוזיטורים מרוחקים. עד עכשיו אנחנו השתמשנו בריפוזיטורים מקומיים, כאלו שהיו מאוחסנים על המחשב האישי שלנו. ריפוזיטורי מרוחק הוא פשוט ריפוזיטורי המאוחסן על מחשב מרוחק. אם אתם זוכרים, בסרטון הראשון אמרתי לכם שגיט הוא distributed VCS, כלומר כדי שכמה אנשים יעבדו יחדיו על אותו פרויקט, יש צורך באחסון של עץ הגרסאות המלא של אותו פרויקט על מחשב מרוחק כלשהו. כל המשתתפים באותו פרויקט צריכים להעתיק את עץ הגרסאות המרוחק הזה אל המחשב שלהם, ואם מישהו רוצה להכניס שינוי, הוא מכניס אותו קודם על העותק שיש לו במחשב שלו, מעלה את השינוי הזה לעץ המרוחק, ואומר לכל החברים שלו שהוא הכניס שינוי ושהם צריכים להוריד אותו אליהם. עכשיו אנחנו נראה איך עובדים ככה באמצעות גיט. האתר שאתם רואים פה לפניכם נקרא GitHub, והוא נותן לנו לפתוח ריפוזיטורים מרוחקים באמצעות הכפתור הזה. יש עוד הרבה אתרים שנותנים לנו לפתוח ריפוזיטורים מרוחקים. אם אתם רוצים, פשוט תחפשו במנוע החיפוש הקרוב אליכם. אני הולך לפתוח ריפוזיטורי שיקרא פוטריבוק, והוא נוצר. עכשיו GitHub אומר לי שכדי להעתיק את עץ הגרסאות המלא אל המחשב שלי, אני צריך להשתמש בלינק הבא. העתקתי אותו, ועכשיו אני אספק אותו לגיט. בגיט יש פונקציה שנקראת גיט קלון, שתעתיק את העץ אלינו. צריך לספק לה את הלינק, וגיט מבקש ממני את שם המשתמש והסיסמה שלי מאתר GitHub. אם אין לכם שם חשבון, אתם צריכים לפתוח אחד. גיט אומר לי שהוא העתיק את הריפוזיטורי מרוחק לריפוזיטורי מקומי שנקרא PoetryBook. אז ניכנס אליו, ואני רוצה ליצור קובץ ולהוסיף אותו לפרויקט שלי. אז אני אקרא לקובץ פוגזי, ו... לכתוב בתוכו תוכן, repeater 1, 2, 3. עכשיו אני אוסיף את הקובץ הזה לריפוזיטורי, ואבצע קומיט לגרסה חדשה שתכיל את הקובץ הזה. פנטסטי. עכשיו, ביצעתי קומיט. העץ המקומי שלי התעדכן, אבל העץ החיצוני עדיין לא התעדכן, כי לא אמרתי לגיט לעדכן אותו. הפעולה של עדכון של עץ חיצוני באמצעות שינויים מעץ מקומי נקראת פוש. לעומת זאת, כדי למשוך שינויים שנמצאים בעץ החיצוני אל העץ שלנו, אל הריפוזיטורי המקומי שלנו, יש שתי פקודות שמבצעות את זה. הראשונה נקראת fetch והשנייה נקראת pull. fetch פשוט מושכת, מביאה את השינויים, אולי לא טוב להשתמש במילה מושכת, ואנחנו צריכים לבצע להם merge באופן ידני. פול גם מביאה את השינויים וגם מבצעת מרג'. עכשיו, לפני שאנחנו נבין איך להשתמש בפקודות האלה, אני רוצה שקודם נכיר את הפקודה git remote minus v. באמצעות הפקודה הזאת אפשר לראות את כל הריפוזיטורים המרוחקים שהריפוזיטורי המקומי שלנו יכול לתקשר איתם. מסתבר שאפשר להשתמש ביותר מריפוזיטורי מרוחק אחד לכל ריפוזיטורי מקומי אחד. אצלי יש רק ריפוזיטורי מרוחק אחד, הוא נקרא origin, והלינק שלו הוא הלינק הבא. אפשר לבצע גם push וגם fetch ממנו. אם אני רוצה להוסיף עוד ריפוזיטורי מרוחק, אני יכול להשתמש בפקודה git remote add, ולספק שם כלשהו של ריפוזיטורי, למשל origin 2 או מה שבא לכם, ולספק URL. בכל מקרה אני לא אעשה את זה עכשיו, כי אין צורך, ואני אראה לכם איך מבצעים פוש. יש לנו קומיט שאנחנו רוצים שיגיע אל הריפוזיטורי המרוחק, וכדי להכניס את זה לשם צריך לבצע גיט פוש ולומר לגיט תדחף את השינויים לאוריג'ין, כלומר לרימוט ריפוזיטורי שנקרא אוריג'ין. אני אספק עוד פעם את שם המשתמש והסיסמה שלי כי גיט מבקש, וגיט אומר שהפוש יתבצע בהצלחה. בואו נרענן ונראה מה קורה. מדהים, הקובץ מופיע בדיוק כמו שצריך, וגם אפשר לראות שהיוזרניים שלי מופיע פה בדיוק כמו שהגדרתי אותו בגיט קונפיג. עכשיו, אפשר להשתמש גם בגיטאפ כדי לבצע קומיטים. אני אעשה אחד עכשיו, לא כי זה נוח, אלא רק כדי להדגים לכם משהו. אני רוצה להוסיף פה למשל את השורה waiting room, ואני ביצעתי קומיט. עכשיו, יש פה שינוי שלא יופיע אצלי. בואו נשתמש בפקודה git log שמראה לנו את כל הקומיטים שהתבצעו עד כה. אתם יכולים לראות שרק הקומיט של ההוספה של פוגזי מופיע פה,
ולא הקומיט של העדכון של הקובץ עם השורה waiting room. אני רוצה לבצע fetch, כלומר לייבא את השינויים מהריפוזיטורי המרוחק אל הריפוזיטורי המקומי. והמכניקה של fetch מאוד דומה לזו של push, צריך לכתוב git fetch ואת השם של הריפוזיטורי המרוחק ממנו אנחנו רוצים להביא את השינויים. אז נכתוב origin. שוב אני צריך לספק שם משתמש בסיסמה. הפאץ' יתבצע בהצלחה. בואו נבצע git status כדי לראות מה קורה. אז כתוב שהברנד שלי, שהענף שלי, נמצא מאחורי הענף origin master, ואנחנו ספציפית מאחוריו בקומית אחד. אז מסתבר שנוצר לי עוד ברנץ'. בואו נראה אותו. יש את הברנץ' הראשי, שאתם זוכרים אותו מהסרטונים הקודמים, ויש את הברנץ' החדש, שהוא הברנץ' שמייצג את הריפוזיטורי המרוחק. הפאץ' ביצע ייבוא של השינויים אל הברנץ' הזה, ולכן אני צריך לבצע מרג' בין הברנץ' הזה לבין הברנץ' שלי. ואני אעשה זאת, git merge לברנץ' המרוחק. והמרג' יתבצע בהצלחה. אפשר גם להשתמש בפקודה git pull שמבצע גם את הפאץ' וגם את המרג' בבת אחת. אז בואו נכניס עוד שינוי. נגיד hello. והכנסתי את הקומיט. אני אבצע עכשיו git pull origin. שוב לספק שמשתמש בסיסמה. ובואו נעשה git log. אז אתם יכולים לראות שיש את הקומיט שאני ביצעתי בריפוזיטורי המקומי, יש את הקומיט שהתבצע בריפוזיטורי המרוחק, הקומיט הראשון, ויש את הקומיט השני שהתבצע בריפוזיטורי המרוחק. מדליק. וסיימנו.